שלום לכולם, למי שלא מכיר אותי, כי ראיתי פה כמה פרצופים מוכרים, יותר מאחד. שמי טובי כהן, אני מתכננת עיר ואזור. באתי אליכם היום מתוך העיסוק שלי בפרקטיקה של תכנון במגזר הכפרי, למרות התואר הבומבסטי, מתכננת עיר ואזור. אני בעיקר מתעסקת באזור, בעיקר מתעסקת במגזר הכפרי, ורוצה להאמין ולהתיימר שיש לי לא מעט ידע וניסיון בתכנון במגזר הכפרי, בהיבטים לאו דווקא של תכנון פיזי. על הלוח אתם רואים תמונה, במקרה היא צולמה אצלי בקיבוץ, ומה שרואים בתמונה הזאת זה 4 דורות. אנחנו רואים את ניצה, שהיא מדור המייסדים, את ביתה עינת, שהייתה הגננת של הילדים שלי, את הבת שלה נוגה, שהייתה המדריכה של הילדים שלי, ואת מאיה, שעוד מעט תהיה המדריכה של הילדים הבאים בתור. איך זה קורה? איך ביישוב מסוים אנחנו מצליחים להחזיק מבנה דמוגרפי כזה? מה עשינו, נכון או לא נכון, כדי שיהיה לנו מבנה דמוגרפי כזה, שיהיה לנו את כל השנתונים בקהילה, וזה הרי משפיע. אם יש לנו את כל השנתונים, ואנחנו לא צריכים לסגור גן ילדים, ולא צריכים לסגור, כל אחד איך שהוא קורא לזה, מועדון בית ילדים וכו'. איך זה קורה? מה אנחנו צריכים לעשות? דרך אגב, התלבטתי נורא איך לקרוא להרצאה הזאת. האם לקרוא לה תמהיל המגורים ככלי לצמיחה דמוגרפית, כמו שאתם רואים, או לקרוא לה מי מפחד מתמהיל מגורים. אז אני משתפת אתכם. פעם, כל המושבים וכל הקיבוצים התחילו פעם מבנייה מאוד מסוימת, אם זה היה האוהלים, ואחר כך הצריפים, ואחר כך הצריפים הפרימוס בקיבוצים, אם אתם זוכרים. למי שלא יודע, הפרימוס זה פתיליה, וזה השלישי שנכנס לתוך הצריף של הזוג, ואחר כך היה לנו חדר בנוי, ואחר כך הייתה לנו דירה בלינה משותפת, ואחרי זה הייתה לנו דירה בלינה משפחתית, ואז יום אחד, בום, נחתה טאבה עם יחידות דיור, 240 מטר. באופן טבעי, הקיבוץ, אם אני מסתכלת כאן, יש לו את כל התמהיל הזה, ככה הוא התפתח במושבים, באופן אינרנטי. התכנון של המושב היה כזה, שהביא בחשבון את כל הדורות האלה. הרי בחלקת המגורים, מה מתוכנן? מתוכנן הבית של החקלאי, מתוכננת יחידה לבן ממשיך, ומתוכננת עוד חצי יחידה להורים, נכון? אז כבר באופן אינרנטי היה איזשהו תמהיל. הקיבוץ, כמו שראינו, באופן אינרנטי, עם השנים, נוצר אצלו תמהיל המגורים. ואז יום אחד קיבלתי את זה. מה מכרו לי? מוכרים לי יחידה בהרחבה. אז יחידות הזכויות היו 240 מטר. האם משפחה כזו זקוקה ל-240 מטר? כנראה שלא. האם מישהו אחר שחי היום במרחב הכפרי זקוק ליחידת דיור של 240 מטר? אולי בודדים. האם המוצר שמוכרים היום, משווקים, קיים בשוק, האם המוצר הזה מתאים בכלל לקבוצת האוכלוסייה הזאת? כשאני מסתכלת על השקף הראשון שהראיתי לכם, ואני שואלת מי המועמדים שלי להיכנס לקיבוץ, ואני מסתכלת על אלה שאני רוצה, ואני מסתכלת על מה שיש בשוק, ואני רואה שהם לא פוגשים אחד את השני. היום אנחנו דורשים מכל אחד, לאט לאט אנחנו כבר יותר ויותר מבקשים, אנחנו מבינים את הטעות שהשוני בסטטוסים בתוך יישוב. בתוך יישוב יש לנו חברים, ויש לנו תושבי ההרחבה ותושבים יותר ויותר, אנחנו מבינים שזה לא היה נכון לייצר את הדבר הזה,
ומה שעוד קורה לנו, עברנו את תהליכי השיוך. מה עשו לנו תהליכי השיוך בהיבט של תמהיל המגורים? לקחנו את כל חלקת המגורים, והפכנו אותה לטבלת שוקולד. למה טבלת שוקולד? כל הקוביות אותו דבר. כל המגרשים פחות או יותר באותו גודל. כל המגרשים פחות או יותר עם אותם זכויות בנייה. הנה אני מראה לכם למטה שתי תוכניות. מאוד קל להבחין בתמונה אצלכם זה צד שמאל. כן? זה קיבוץ שלקח את כל חלקת המגורים. אתם זוכרים את 100 יחידות דיור שהיה מותר לנו לעשות בתמ"א 35? גם את זה לקחנו. הפכו את הכל ליחידות דיור זהות בגודל ובזכויות. קיבוץ השני שאתם רואים לידו, בנה הרחבה קהילתית בסיוע מוסדות המדינה. גם שם, כן? שייכו את כל חלקת המגורים. הצדק גרם לנו לחלק את כל חלקת המגורים לכל החברים, בדיוק אותו גודל, בדיוק אותם זכויות, וההרחבה הלכה באותה שיטה. מתוך איזו חשיבה שהקיבוץ פס מן העולם, היישוב הזה יהיה יישוב קהילתי. הייתה איזו מחשבה כזאת, שככה זה צריך להיראות. לא השארנו כלום בחלקת המגורים, ומה שקיבלנו זה במקרה הטוב, שרידים של תמהיל בפועל. אני רוצה להראות לכם עוד קצת מהאבסורד הזה, לגבי תמ"א 35, הקודמת, זו שאושרה ב-2005. ואז רצה בשעתו נירה יהודאי למוסדות ואמרה, רבותיי, אצלנו בכפר חייבים להתחשב בנושא של הרב דוריות. אתם לא יכולים להגיד לנו שאנחנו נהיה רק יחידות דיור גדולות, אנחנו חייבים איזשהו משהו נוסף. אז הוציאו את הפטנט שנקרא מסמך הנחיות לתכנון הקיבוץ משנת 2006, שאמר שכל קיבוץ, הייתה הבחנה בין אזורים שונים בארץ, שלכל קיבוץ במחוזות הצפון והדרום, מותר לעשות עד 33% מיחידות הדיור, מותר שהן יהיו יחידות קטנות. מה זה יחידה קטנה? יחידה עד 55 מטר, והוסיפו חטא על פשע ואמרו, אך ורק אם היא יחידה קיימת. כן, אנחנו לא נספור לכם, כן? אך ורק אם היא יחידה קיימת, כאילו, אם לא עשיתם את זה, לא צריך. אתם לא צריכים את זה. במחוזות חיפה, ירושלים והמרכז, כן, אזורי הביקוש, הגדילו לעשות. אמרו, לא משנה, אני לא מצטטת את המילים בצורה מדויקת, אבל אמרו, אתם, הזכות שלכם, זה מקסימום 100 יחידות דיור כאלה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם את האבסורד שהיה בקביעה הזאת. תסתכלו מצד ימין, אתם רואים את מכסת יחידת הדיור, בתמ"א 35. אתם רואים, יש יישובים מסדר גודל של 350, 450, 500, 600 יחידות דיור. וככל שמכסת המגורים גבוהה יותר, והמאה נשאר, כן? התמהיל בפועל מצומצם יותר. זה ממש לא מתאים למבנה נורמלי של אוכלוסייה. מראש דנו את היישובים הכפריים למבנה לא נורמלי. דחפו אותם להיות מה שהם היום. למרות שבהתחלה הם לא רצו, פתאום זה נהיה נדל"ן, פתאום זה. מי שלא מכיר, אני מציעה לו לפתוח יוטיוב ולחפש את השלט בכניסה למושב. למי שעוד לא מכיר את הפואטרי סלאם הזה, אני פשוט לא נתנו לי פה הרבה זמן, אחרת הייתי מראה את זה, אבל תרשמו לעצמכם. פתחו להרחבות קהילתיות. הרעיון היה טוב, אנחנו נטפל בדמוגרפיה של הקיבוצים. אבל מה קורה לנו בפועל היום? מה רצינו? רצינו בסך הכל קהילה מאוזנת. מה אנחנו רואים פה? אוי, בקושי רואים. מה רצינו? רצינו שיהיה לנו מבנה דמוגרפי מאוזן. זה אומר שיש לנו את כל השנתונים באוכלוסייה. וזה אומר שאין לנו פעם אחת שנתון C של
30, 40, 50 ילדים בשנתון מסוים, ובשנתון שאחריו אנחנו מקבלים 10 ילדים, ובשנתון שבאחריו כבר אנחנו צריכים לסגור את הבית ילדים הראשון, ואחר כך את הגן. רצינו יציבות, זה הכל. למה זה חשוב לנו? כי רצף דמוגרפי מאפשר לי לשמור שירותים פעילים לכל האוכלוסייה. אני יכול גם להחזיק גני ילדים, ואני יכול להחזיק גם חוג פילאטיס, ואני יכול לשמור על האטרקטיביות. אם אני משפחה צעירה, ואני רוצה לבוא, לגור ביישוב כפרי, אני דבר ראשון מסתכלת על החינוך, דבר שני, אני רוצה להסתכל אם יהיו לילדים שלי חברים, אם יהיה מישהו בשנתון שלו, נכון? העובדה שיש לי שמירה על האטרקטיביות בהקשר הדמוגרפי, מאפשרת לי לייצר ביקושים יציבים. יהיה ביקוש. וזה מצידו ייצר לי קליטה מזינה. והמעגל הזה ימשיך ויזין את עצמו וישמר את המבנה הדמוגרפי הזה. התמונה הראשונה במצגת, הקיבוץ שעומד מאחוריה, נראה ככה. מה קיבלנו בפועל? קיבלנו הרחבות נורא גדולות. בהתחלה האנשים שהגיעו היו צעירים. ואז נולדו הבורות הדמוגרפיים. קיבלנו הרחבה ענקית. בהתחלה נולדו המון ילדים, או שבאו עם ילדים צעירים. ועכשיו הרחבה מתבגרת. כולנו מתבגרים. גיליתי את זה על עצמי לא מזמן. כל שנה בשנה. והבעיה עם ההזדקנות היא לא השיער הלבן. למרות שזה בעיה, אני מודיעה לכם. אבל הבעיה היא שאנחנו נאלצים לצמצם את הפעילות הקהילתית שלנו. וכשאנחנו מדברים על קהילה, בין אם זה קיבוץ ובין אם זה מושב, יש משמעות למגורים בקהילה. והעובדה שעשינו תכנון שונה כל כך, שבא ממקום אחר כל כך, מחרסמת כל הזמן באיכויות של המרחב הכפרי. אז קיבלנו משהו שהוא רצוף מהמורות. אנחנו רואים היום יותר ויותר בקיבוצים או ביישובים שאני מייעצת להם. ראיתי את כפר פינס פה מישהו? יותר ויותר יישובים שהשנתונים הצעירים הולכים ונהיים קטנים. כי מה קורה בעצם? יש לנו בקיבוץ, כאן כתוב בקיבוצים, אבל אני אגיד לכם שזה קורה, אם כי במידה פחותה, גם במושבים. קודם כל, כל הנושא של תהליכי השיוך, עיכבו את הצמיחה. קיבוץ, או זה לא רלוונטי למושב, אבל קיבוץ שנתקע בתהליכי שיוך, המון שנים לא ביצע משהו סדור. אפילו יישובים שכבר פיתחו את המחשבה על הצמיחה הדמוגרפית, אמרו לי, טובי, אנחנו לא פנויים לזה עכשיו. עכשיו אנחנו בשיוך. ופשוט הפסיקו לקלוט לאורך שנים. אנחנו רואים גם שהקיבוץ מתאים יותר ויותר למשפחות מבוססות. מי יכול היום להיכנס לגור במקום הזה? דיבר פה קודם ראש המועצה של מטה יהודה, והמציא והסביר מה המחירים. אפילו בצפון, אפילו בדרום, לא במקומות שהם בהכרח פריפריה מאוד רחוקה. מי יכול להיכנס לגור שם? אם אין לך עדיין את המגרשים בהטבה, מה אתה יכול לעשות? בעצם אנחנו מדירים את בני הקיבוצים מהקיבוצים, ומי נכנס לגור? התדמית הזאת שאומרים עלינו, הנובורישים. כי מי יכול להרשות לעצמו? גיידמק יכול להיכנס לגור, אבל מישהו לא. אז הקיבוץ הולך ונעשה יותר ויותר מתאים למשפחות מבוססות. קורה לנו עוד משהו, אמרו לי פעם במעגן מיכאל, אמרו לי, מה את דואגת? הזקנים ימותו והדירות שלהם יתפנו. אז אני רוצה לחדש לכם, א', זה נכון, וב', הקצב שבו הדבר הזה מתרחש לא דומה בכלל לקצב האקספוננציאלי של הביקוש למגורים, בטח לא בקיבוץ ובטח לא גם במדינת ישראל. לכאורה, הפטנט הזה היה צריך לעבוד, כן? אבל האוכלוסייה גדלה באופן אבסולוטי. ולכן, גיל הנקלטים שלנו נמצא במגמת עלייה,
בין השאר בגלל דיור שהוא לא בר השגה. הבנייה בקיבוץ היא מדגם הבינוי הקהילתי, עם יחידות דיור גדולות מאוד, ובעידן לוח 2, מכסת יחידות הדיור והקרקע לדיור מגיעה למיצוי. איפה גרים הצעירים? איפה גרים הזקנים? איפה גרים הגרושים? ואיפה אנחנו משכנים את ההורים היחידנים? אז זה הקיבוץ, ככה הוא היה פעם, התמהיל. ובואו נסתכל רגע על קיבוץ, סליחה, זה לא קיבוץ, אבל זה כפרים אחרים במקומות אחרים. זה כפר בקנדה, וזה כפר באיטליה, ובגרמניה, ובצרפת בפרובנס, וזה הפרבר. למי מהם הקיבוץ או המושב יותר דומה? ולמי הוא צריך להיות יותר דומה? התכנון שלנו דמה לזה. ואני טוענת שאנחנו צריכים ללכת אחורה. מה אנחנו מקבלים בפועל? אז זו יחידת דיור באחד הקיבוצים, ויש לידה יום אחד הגישו בקשה להרחיב את יחידת הדיור, ולידה צמחה עוד יחידה. זה היה במקור מתוכנן להיות הרחבה של הבית. בפועל יש לנו שם יחידת דיור צמודה, בפועל זה יחידת דיור נפרדת, יש לה כניסה נפרדת, היא צריכה עוד חנייה, היא צריכה עוד תשתיות, אבל לא תכננו את זה. התכנון היה ליחידת דיור אחת במגרש. והנה הפטנט של הקרוונים, והנה הפטנט של ניתן המון זכויות בנייה כשאנשים יבואו. ביחידת דיור הזו שאני מראה לכם, הפכה להיות 3 יחידות דיור. מי צריך 240 מטר? וכשאנחנו נחנקים ואין לנו איך לקלוט אנשים, אנחנו המצאנו את הפטנט של מחסנית הקליטה, נשים קרוונים. לא חלילה נתכנן את זה מראש, כי הרי תמיד אנחנו רוצים שבאוכלוסייה שלנו יהיו אנשים צעירים. אז אם אנחנו לא מתכננים את זה כחלק מתמהיל המגורים, איך הם יבואו לפה בדיוק? ויש אחרים שעשו את זה אחרת. יש פה דוגמה של בנייה בצפיפות של 4.5 יחידות לדונם, במקרה הזה באמת 55 מטר, כי ככה היה מותר, לא ככה צריך. אז הבנו שהביקוש ליחידות דיור מגורים מגוונות קיים גם בקיבוץ, הוא קיים כמובן גם במושב, אבל שם לכאורה התמהיל מובנה. התכנון הנוכחי בדרך כלל לא מבטא את זה. פלח האוכלוסייה הצעיר חיוני לנו בשביל לשמור על רצף דמוגרפי, על קהילתיות ועל רב דוריות בקהילה שלנו. בשלב הראשון ההיעדר הזה של תמהיל המגורים גורם למחסור בדיור מותאם, הוא גורם לבנייה בלתי חוקית ולהדרה של צעירים. דרך אגב, לכל מי שאומר הזקנים ימותו או ילכו למקום אחר, הם נוטים להישאר במקום המגורים שלהם, גם בקיבוץ וגם במושב, גם במחיר של דיור שלא מתאים להם, ולכן אם לא נעשה משהו בעניין, אנחנו צפויים לסבב הזדקנות נוסף. אז היום, בפרקטיקה, מה בעצם אנחנו צריכים לעשות? דעתי. דבר ראשון, מצבנו הדמוגרפי. מה מצבנו באמת? האם באתי פעם לאחד היישובים ואמרו, וואו, אנחנו צמיחה, יש לנו קהילה רב-דורית, ומה אמרו לי כל הבני 40 שנכנסו לגור בקיבוץ ונורא שמחו? הם שומרים את המגרשים. למי? לילדים. מה יקרה כשבני 40, כן, הילדים שלהם בני 5, בני 10, עד שהם ירצו דירה, הם כבר יעברו 20 שנה. אלה, בני 40 כבר מזמן יצאו מגילי הפריון, כבר לא יהיו לנו ילדים באוכלוסייה, תהיה התרוקנות של הגילאים הצעירים, והאטרקטיביות שלנו תיפגע. ואנחנו נקבל עוד פעם את המבנה הדמוגרפי הזה עם הסרוכים, עם השנתוני ענק של גילאי 50 ו-60, בלי ילדים באוכלוסייה. אז אנחנו צריכים לבחון איזה תיקונים נדרשים לנו בתמהיל המגורים, לאתר שטחים שהם מתאימים לציפוף, גם אם כבר תכננו אותם, גם אם כבר מגרשים של 240 מטר זכויות בנייה. לייצר את הפרוגרמה המתאימה לנו למגורים, וככה לצאת לתכנון. אני מסיימת. הנה קיבוץ פלוני, הוא משייך, הוא עשה קליטה מתמשכת ליחידות דיור גדולות בשיטת בני ביתך. הבנים הצעירים לא יכולים להיכנס לגור. אז עשינו להם, בחנו כמה יחידות דיור קטנות
כן? גם לזה יש תמהיל נדרשות. בחנו כל מיני חלופות לפתרון, ופיתחנו המלצה לקיבוץ מה לעשות. אז אתם רואים איפה אפשר לעשות בנייה רוויה, הכל כבר בנוי, איפה יש עוד מגרשים שאפשר לממש, בחנו את החלופות, יצאנו להמלצה מפותחת, ואני רוצה לסיים בהמשך לדברים שמיקי דרורי אמר, אני לא רואה אותו עכשיו, אבל הרגולציה בתכנון, הגלגלים שלה התחילו לזוז קדימה. אבל הרגולטור בנוי בישראל מהרבה מאוד גורמים. ואני רוצה לצאת מפה לקריאה, עבור אותם מוסדות שמנהלים במעגל השני את התכנון ביישובים שלנו, ובעיקר את הביצוע גם, שזה בעיקר מנהל מקרקעי ישראל, לייצר את המודלים שתומכים בתוספת של דיור כזה, של דיור משותף, של מודלים של דיור להשכרה, של מודלים של החזקת יחידות דיור על ידי הקיבוץ, בצורה שהיא תתאפשר בכלל מבחינה כלכלית, כדי שהדבר הזה יקרה. אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו צפויים לאזורים עם סגרגציה, שבהם אוכלוסייה בדרך כלל יותר מבוגרת, יחידות דיור גדולות, ואנחנו נדחף עוד ועוד לנובורישיות ולתופעות שאנחנו לא רוצים לראות נכון להיום ביישובים הכפריים. תודה רבה.